שלום לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום אני הולכת לעשות לכם סרטון שלדעתי הפך לפינה קבועה, אם יהיה לו ביקוש אני אעשה ממנו פינה קבועה, של מה חדש בעולם האיפור והטיפוח. חשבתי אם לעשות גם בעולם האופנה, וכרגע החלטתי לוותר. תגידו לי מה אתן חושבות, אם אתן רוצות גם מה חדש בעולם האופנה, אני ממש אשמח לעשות את זה כי אני מתה על אופנה. בינתיים אני אתמקד באיפור וטיפוח כי יש לי מלא דברים להראות, וחשבתי שאם אני אעשה גם אופנה זה יהיה סרטון ארוך בטירוף. אני הולכת להראות לכם עכשיו כל הדברים שקיבלתי, ששלחו אליי, שקניתי, כל מיני דברים באמת שהם חדשים, דברים שרק יצאו. את חלקם ניסיתי, את חלקם עדיין לא. מה שניסיתי ברור שאני אגיד לכם מה דעתי, ומה שלא אני רק אראה לכם איך זה נראה, מה זה עושה, כי זה הרי חדש, כל הקטע הזה שבאמת כאן בסרטון הזה תתוודאו למה חדש באיפור ובטיפוח בארץ. אז הדבר הראשון שאני רוצה לראות לכם זה בעצם משהו שהוא לא כל כך חדש, אבל לא דיברתי עליו כמו שצריך בערוץ. ראיתם אותי עושה שופינג באסנס בקרן רמת אביב, אבל לא ממש ראיתם את המוצרים עצמם, והרבה מכן שאלתם אותי על מוצרים מומלצים מאסנס. המוצר הראשון זה מוצר שהוא סומק, הוא מסדרת קוקיז אנד קרים של אסנס, הוא עולה 19 שקלים בסופר פארם. זה סומק אפוי, אני מחפשת את הגוון שלו ואני לא רואה, אבל זה ככה הוא נראה, זה גוון אפרסקי, שימרי, מהמם, ככה הוא נראה, וככה הוא סווט של היד. אני מתה עליו, אני משתמשת בו ממש הרבה לאחרונה, ויש לי סמקים מאוד יוקרתיים ומאוד יקרים, ואני חושבת שהוא לא נופל מהם, הוא עושה עבודה מעולה, הוא נראה ממש בריא על האור, ואני מאוד מאוד אוהבת אותו. עוד מוצר שכבר הצליח להיכנס לסרטון המועדפים שלי בחודש שעבר, זה הטוש אייליינר הזה של אסנס, זה עמיד במים. הוא מעולה, כבר אמרתי לכם, אני אעשה סוואץ' קטן, רק כדי שתראו כמה הוא שחור. הוא באמת מאוד שחור, מאוד עמיד, מאוד נוח לסרטוט, וגם עליו אני ממליצה. עוד מוצר שאהבתי זה עיפרון גבות הזה, גוון בלונד. ובאמת אני אוהבת אותו בעיקר בגלל הגוון שלו, כי הגוון שלו הוא מאוד בהיר, הוא מתאים לי, הוא אפרפר, הוא לא חום אדום כמו שאני שונאת שעושים, ויש לו מסרק קטן בסוף, והוא עולה 9 שקלים, שזה בעצם הסיבה העיקרית שאני כל כך אוהבת אותו. עוד מוצר שיש לי מאסנס זו הצללית הזאת, היא צללית מאוד שימרית, ורדרדה, מהממת להערות. אני אנסה להראות לכם אותה, אני מקווה שתראו כי היא נורא בהירה. היא מהממת להערות בפינות העין, בזווית פנימית, מתחת לעצם הגבה, אפילו בתור היילייטר, ממש אהבתי אותה. המינוס היחיד שלה שאני פשוט לא רואה איך היא מתפקדת בלי פריימר, היא חייבת פריימר, אחרת היא פשוט לא עמידה. חברה הראשונה שיש לה כמה מוצרים חדשים בארץ, כמה זה באמת מוצרים חדשים בכל העולם, אבל חלק מהם זה מוצרים שעשו השקה בארץ עכשיו. הראשון גם היה כבר בסרטון המועדפים, אבל אני ממש רוצה להראות לכם אותו בכל זאת, כי הוא באמת חדש. זה הפריימר הזה של Smashbox, Photo Finish, More Than Primer, Blemish Control. ככה הוא נראה, הוא לא סיליקוני, כל מי שחושבת שהוא סיליקוני כמו שאר הפריימרים, הוא לא סיליקוני, הוא נטמע באור בשנייה, נספג בשנייה, ואני חושבת שזה הפריימר הכי טוב שיש לי כרגע, ויש לי המון. הוא אפילו לדעתי יותר טוב מהשקוף הרגיל, לפחות לאור שלי. יש לי אור שמן עם נטייה לאקנה, אם גם לכן יש אור שמן מעורב, אני ממש ממליצה עליו. לאור יבש לא ממליצה, לאור רגיל צריך לנסות ולראות, אבל לאור שמן ומעורב הוא מדהים. ואם מדברים על פריימרים, ממש עכשיו לפני שהתחלתי לצלם את הסרטון, קיבלתי את הפריימר הזה, זה פריימר לעיניים, הוא הושק עכשיו, חדש לגמרי בארץ, ניסיתי אותו כבר, עכשיו שמתי אותו מתחת לצלליות, הוא קצת שונה מפריימרים אחרים שיש לי, של עופרה, של איינקרם וכאלה, בגלל שהוא סיליקוני, הוא לדעתי הוא סיליקוני, הוא ממש חמתי, הוא מזכיר לי את הפריימר לפנים של קלרינס בצנצנת האדומה הקטנה, אבל מסתבר שהוא מתקבע, אחרי כמה דקות הוא מתקבע, שתי דקות נגיד, על האף-אף. בינתיים אהבתי איך שזה נראה, אני לא יודעת לגבי העמידות, אז אני עוד אגיד לכם, כמו שאמרתי, קיבלתי את זה ממש עכשיו,
אז עוד אין לי הרבה דברים להגיד עליו, אבל כיף לדעת שיש עוד פריימר לעיניים, שאפשר לקנות בחנויות באפריל, טוב רק באפריל, כי בדרך כלל פריימרים לעיניים זה דבר שאפשר למצוא רק בחברות מקצועיות. הוא אמור בעצם לשמור על העמידות של הצלליות, ולתת בעצם גוון יותר אינטנסיבי מהצלליות, להעצים את הגוון של הצלליות. המחיר של הפריימר הוא 109 שקלים לפני הנחות באפריל. מוצר נוסף של סמשבוקס, שאיכשהו לא יצא לי להזכיר עדיין בערוץ, אבל הוא מושלם. זה סמשבוקס קמרה רדי ביבי קרים אייז. זה קונסילר, פריימר, קרם לחות, ועוד כמה דברים במוצר אחד, כמו הביבי שיש לכל הפנים, אז זה ביבי רק לעיניים. אני אעשה לכם סוואץ', זה מגיע באריזה כזאת, עם מברשת, כמו שאתם רואות, השתמשתי בזה כבר די הרבה. זה גוון לייט. הבעיה שלי איתו, זה שהוא, רגע אני נקה מסביב, זה מעצבן אותי. הבעיה שלי איתו זה שהוא לא כזה לייט, בשבילי הוא כן, הוא טוב, הוא יחסית בהיר ביחס לשאר הפנים שלי כשאני שדופה, אבל הייתי מצפה מגוון לייט להיות יותר בהיר, יכול להיות שיש גוון אפילו יותר בהיר, ואז אני מקווה שזה פותר את הבעיה הזאת, אבל לבהירות אני לא אמליץ על הגוון הזה. המוצר עצמו, כמו שאמרתי, מהמם, הגימיק הזה קנרתי, אני מאוד אוהבת מוצרים שמגיעים כבר עם אפליקטור, כן, אני יודעת שיש כאלה שלא אוהבות את זה בטעמי היגיינה, אני מתה על זה. מאוד קל להניח את זה, זה לא מצטבר בקמטוטים מתחת לעין, והרבה מאוד פעמים אני משתמשת בזה לכל הפנים, בשביל לעשות הערות באזורים אסטרטגיים. זה אחלה מוצר, זה אחלה גימיק, ואני ממש אוהבת את זה. טוב, מוצר אחרון מסמשבוקס, אתם כבר מכירות, זה על המועדפים שלי, אני לא אחפור עליו שוב, אבל אני רק אראה לכם, כי זה באמת חדשני, אני הייתי חייבת להכניס לו הסרטון. זה באמת העיפרון הזה, Always Sharp Waterproof Coal Liner, בצבע נייבי כחול, הוא באמת כחול מושחר מהמם, אבל השוס בעיפרון הזה ששונה מאפרונות אחרים, זה שבעצם הוא מתחדד לבד. ברגע שאני סוגרת את העיפרון ופותחת אותו שוב, הוא מתחדד לבד והוא טוב ישר למריחה שוב, ואני מתה על גימיקים כאלה, זה די קונה אותי כמו בביבי קרים. מבחינת עמידות הוא גם מאוד עמיד, אז זה גם נחמד בקטע הזה. אתם מוזמנות ללכת לנסות את זה גם באפריל. המוצר הבא זה בעצם מייקאפ בסיס של קליניק. כבר רצה להשתמש בו כמה פעמים, השתמשתי בו היום בבוקר גם, הוא עכשיו על הפנים שלי, ונראה ככה, זה ה-Beyond Perfecting Foundation and Concealer 2-1. בעצם החומר שיש פה הוא מתאים גם למייקאפ לכל הפנים וגם לקונסילר נקודתי. איך זה עובד? בעצם עם שכבות, זה בעצם מייקאפ שאפשר לבנות אותו בשכבות. בעצם אחרי שסיימנו למרוח את כל הפנים, לוקחים שוב את האפליקטור, שאגב, גם עליו אני מתה. שוב, אני יודעת שמבחינה היגיינית זה לא הכי היגייני, אבל אני ממש אוהבת שיש לי אפליקטור נוח. אז בעצם אחרי שמכסים את הפנים במייקאפ, לוקחים את האפליקטור, ונקודתית שמים באזורים שצריך, מתחת לעיניים, פיצונים. וכן, זה באמת נותן כיסוי ממש גבוה, בשכבות, זאת אומרת, השכבה הראשונה, הכיסוי לא כזה גבוה, אבל אפשר לבנות אותו. כן הצליח להסתיר לי כאויות מתחת לעין, פיצונים, ולא השתמשתי בקונסילר איתו, עכשיו אני בלי קונסילר, רק עם המייקאפ הזה, ככה שבקטע הזה הוא ממש נחמד. מה שכן, לא הספקתי עדיין לבדוק את העמידות שלו, אני לא יכולה להגיד לכם לגבי זה, אבל כן זה מוצר מסקרן, ואני אמשיך לבדוק אותו ולהתקן אתכם כמובן. מוצר אחרון מהבית של אלקליל של אסתי לאודר זה השפתון הזה של מק. זאת קולקציה מוגבלת עם בלוגרית ברזילאית, בוא נראה רגע מה כתוב. זה קולקציה שקוראים לה ג'וליה פטיט, היא בלוגרית ברזילאית ואייקון אופנה, הידועה בשל הסגנונה הקלאסי בעל קורטוב אקזוטי מטריף. אהבתי את התיאור. בקיצור, היא עשתה קולקציה שלמה שיש בה המון דברים, שימר נוזלי, פריימר, פודר בתפזורת, צלליות, סומק, ליפ גלוס, אייליינר, ליפסטיק, ואני קיבלתי את הליפסטיק הזה להתנסות. אפל, אני מניחה שזה מין שילוב של קרנברי, שזה חמוציות באפל, שזה תפוח, והוא עכשיו על השפתיים שלי, אז אתם יכולות לראות, אני אעשה לכם גם סוואץ' על היד. אז הנה, עשיתי סוואץ' של האודם, באמת זה מין ורוד ודבני, קצת אדמדם, הם מתארים את זה במק בתור
אדום טוט קרמי, הוא בגימור סטן, שזה אומר שהוא לא מת, הוא לא מבריק, הוא איפשהו באמצע, וזה בעצם הגימור האהוב עליי בליפסטיקים של מק. גם האריזה נראה טוב, והצבע הזה כל כך קיצי ואביבי. הקולקציה הזאת יוצאת ב-18 לשלישי בחנויות מק. אני מקווה שהסרטון הזה יעלה ביום שלישי, ביום של הבחירות, וזה יהיה מחר. אז אם כן, אז ממחר הקולקציה הזאת נמצאת בחנויות. מה שמזכיר לי, שאם ראיתם בפייסבוק שפרסמתי, יש סט של בובי בראון עם מוצרים ממש ממש שווים, בתוכו מוצרים מוקטנים, ב-160 שקלים רק ליום הבחירות. לכו לדף פייסבוק שלי, תראו בדיוק מה יש שם בפנים. אז נעבור למוצרים הבאים. חברת בורז'ואה השיקה בארץ 4 מוצרים חדשים. מדובר במסקרה שכבר ניסיתי ואני אוהבת, ויש לה גימיק מהמם, שבעצם יש לה שני מצבים. מצב אחד שאמור לסרק את הריסים ולהעריך אותם, ומצב שני שאמור לתת יותר נפח ונוכחות לריסים. אז ניסיתי את המסקרה הזאת כמה פעמים, והיא ממש טובה כמו כל המסקרות של בורז'ואה שיש לי, אבל אין שום הבדל בין שני המצבים, לא ראיתי שום הבדל במה שהיא עושה. שני מצבים טובים באותה מידה, מתפקדים בדיוק אותו הדבר, אז כנראה שזה סתם גימיק שנועד לקנות אותנו. הפעם הגימיק הזה לא עובד, אבל המסקרה הזאת היא באמת ממש טובה. המוצר הבא זה אייליינר, אייליינר שחור רגיל, פשוט, אוי, פתחתי אותו הפוך. אייליינר שחור רגיל, הבנתי שמשהו מיוחד בו, שהוא פשוט עמיד ל-16 שעות, להרבה הרבה זמן, לא ניסיתי אותו עדיין. פודרה נראית כך, יש לה את המכסה הכיפי הזה שיש למוצרים של בורז'ואה שמסתובב, היא מראה מאוד נוחה. ניסיתי אותו היום, הוא היום עליי, לצערי אני צריכה להגיד שאני לא כל כך אוהבת את הפודרה הזאת, אני חושבת שהיא לא מתאימה לי. אולי פשוט לא השתלבה טוב עם המייקאפ הזה, אבל היא קצת קמחית. אני לא כל כך אוהבת איך שהיא נראית על הפנים שלי. זאת כן הפעם הראשונה שאני מנסה אותה, אז אני כן אתן לה עוד צ'אנס. אני אנסה אותה עוד כמה פעמים, ברור שאני אתכן. ומוצר אחרון זה בעצם פלטה של 5 צלליות סגולות. האמת שזאת הפלטה שניסיתי באירוע השקה, וממש קיוויתי שאותה אני אקבל. הצלליות ממש פיגמנטיות, אני אראה לכם רגע. למה יש עדיין אנשים שמתקשרים לבית שלי? אני לא עונה. טוב, מה שזה עברתי, יש פה 4 צלליות, לא 5. אז רביעי הצלליות. תראו איזה מהממות הן. אוף, תפסיקו להתקשר. אני אומרת לכם, זה בגלל הבחירות. אין, הבחירות האלה שיגעו את כולם. אז כן, אלה הצלליות, תראו איזה פיגמנטיות, הן חימתיות, הן מדהימות. עוד לא ניסיתי אותן על העיניים, ככה שאני לא יכולה להגיד לכם איך הן מפקדות פיזית על העיניים. אבל הסוואצ'ים נראים די מבטיחים, ואני מבטיחה לשחק איתם בקרוב ולהראות לכם את התוצאות. נמשיך הלאה לעוד מסקרה. זו מסקרה חדשה, מיס מנגה, אני בטוחה ששמעתם עליה. עשו המון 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 רעש בהשקה שלה. יש בה כל מיני גימיקים שאמורים בסופו של דבר לתת מראה ריסים עם המון נפח, עם הפרדה, אבל עם נוכחות כמו ריסים מלאכותיים. אז דבר ראשון, יש את הקטע הזה, שבעצם המסקרה היא גמישה. אותי אישית זה פשוט הבהיל, הייתי בטוחה שהמסקרה שלי שבורה, אבל הקטע הוא שהיא באמת גמישה 360 מעלות, וככה אמורה למרוח את המסקרה יותר טוב על כל מיני אזורים בעין. עוד גימיק, זה בעצם הצורה של המפרשת של המסקרה, שבאמת היא בהתחלה יותר עבה, וככל שהיא עולה למעלה היא נהיית יותר מחודדת, וככה בעצם אפשר להגיע לריסים התחתונים בצורה הזאת, וגם לאזורים שקשה להגיע בצורה הזאת. שמעתי עליה המון ביקורות, רובם לא היו משהו, אבל אני ממש אהבתי את המסקרה הזאת, היא עכשיו עליי. ממש אהבתי איך שהיא העריכה לי ואיבטה לי את הריסים, הריסים שנראות ממש טוב, אני ממש אהבתי את המסקרה הזאת, אני לא מבינה למה כולם לא התלהבו ממנה. מה שאומר שבעצם משהו שכדאי שתדעו תמיד, מוצרי פור ואיך שהם עובדים על אחת יכול לעבוד אחרת לגמרי על השנייה. זה אינדיבידואלי לגמרי לגמרי לגמרי.
לכן שוב, כל ההמלצות שלי, דברים שאני אומרת, השמצות, אם אני לא אוהבת מוצר, אני כן אוהבת מוצר, זה לאו דווקא אומר שככה המוצר הזה יעבוד גם בשבילכם. אז תמיד כדאי לנסות את המוצרים לפני שקונים אותם, אני תמיד אומרת, במקרה הזה רוב הבלוגריות החברות שלי לא אהבו את המסקרה הזאת, ואני ממש אהבתי אותה, ככה שזה באמת מראה כמה שהכל מאוד אינדיבידואלי. בסופו של דבר, אני לא חושבת שהגימיקים כאן נוחים, אני לא חושבת שזה נוח שהמברשת כאילו שבורה באמצע, אני כן חושבת שהצורה של המברשת ממש טובה, אני כן אוהבת את התוצאות שלה, אני כן אוהבת שאפשר להניח את הברסים התחתונים, ואני אתן לכם טיפ קטן, אני חושבת שהיא עובדת הרבה יותר טוב מהאזור הזה של המברשת שהיא יותר דקה, שהיא יותר קטנה, אם שמים אותה דווקא לא באזורים הקטנים, אלא בקצה של הריסים, אני חושבת שזה מה שבאמת גרם לריסים שלי עכשיו לראות כל כך פתוחות כמו מניפה ומודגשות. אז אם ניסיתם אותה ולא אהבתם, תנסו את הטיפ הזה, אולי זה יעזור לכם. טוב, טוב, אנחנו תכף מסיימים, אני רואה שהסרטון הזה כבר ארוך ממש, אבל יש לי עוד שני מוצרים להראות לכם. שניהם קשורים בעצם להנחת איפור. אז אני אדבר על המוצר הראשון, שזה המיני ביוטי בלנדר, שנראה ככה, הראיתי לכם תמונה שלו באינסטגרם. רגע, אני הולך להביא את הביוטי בלנדר הגדול שלי כדי להראות לכם. אוקיי, אז זה הביוטי בלנדר הרגיל, וזה הביוטי בלנדר מיני. הוא כזה מתוק וחמוד. יש לי עכשיו משפחה של ביוטי בלנדרים. אני יודעת שיש הרבה בנות שלא מבינות למה צריך כאן ביוטי בלנדר קטן, ואני קצת מסכימה וקצת לא. מצד אחד, כנראה שהביוטי בלנדר הגדול מספיק, אבל למחורות אמיתיות, כיף שיש גם גודל קטן שמיועד בדיוק לדברים האלה שמתחת לעיניים, כדי לעשות הצללות, בשביל פיצונים, פגמים קטנים, אז זה, כן, אפשר להשתמש גם בזה בצד המחודד, אבל אני ממש אוהבת שיש לי גם את שני הקטנים האלה. המוצר האחרון שהוא לא בארץ, לא ניתן להשיג אותו בארץ או במשלוח לארץ, אבל אני חייבת להראות אתכם, אני חייבת להראות לכם אותו בכל זאת, זה המברשת קונטור של ריל טקניקס. זה מהסדרה הבולד מטלס שלהם, שזה בעצם סדרה של מברשות קצת יותר יוקרתיות. פשוט מדהימה ביופייה. התאהבתי בה ברגע שראיתי אותה וידעתי שהיא צריכה להיות שלי. הביאו לי אותה מאנגליה, בעצם היא נמכרת בבלעדיות בבוץ באנגליה או באלטה בארצות הברית. אז הביאו לי אותה מאנגליה והיא מושלמת. אני עושה איתה קונטור גם יבש, גם רטוב. היא שמה את החומר ואז אני גם יכולה לטשטש אותו כלפי מעלה. היום השתמשתי במברשת הזאת. אני לא יכולה להגיד מספיק כמה אני אוהבת את המברשת הזאת, היא כל כך רכה, כל כך נעימה, היא מאוד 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 דחוסה, אבל מאוד רכה, היא תופסת טוב את ההפקה, היא תופסת טוב גם חומרים רטובים, ומניחה אותם בצורה מושלמת, אני משתמשת גם לאף, זה בול בשביל זה, ואני מצטערת שאני מראה את זה אפילו שאי אפשר להשיג את זה בארץ, אני מראה את זה רק בגלל שא' הגרלתי אותה, ודבר שני, שאם מישהי מכן טסה לארצות הברית או לאנגליה, אז שתדעו שאתם חייבות, חייבות לקחת אותה. אז זהו, זה מה שחדש לאחרונה, בחודש האחרון, בטיפוח ובאיפור בארץ וגם קצת בחול. אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שלא יצא ארוך מדי. אם אתן אוהבות את סוג הזה של סרטונים, כמובן שתעשו לייק לסרטון וגם תכתבו לי כאן למטה אם אתן רוצות שאני אמשיך עם זה. אתן יודעות שאני ממש מקשיבה לכם ואני אוהבת לשמוע מה אתן רוצות ומה אתן לא רוצות, אז כן, אז תכתבו לי. ואם אתן רואות את הסרטון הזה ואתן מעל גיל 18 ועוד לא הלכתם לבחור, אז תלכו לבחור, זה כל כך כל כך כל כך חשוב. לא משנה מה תבחרו, העיקר שתבחרו ותשפיעו על מה שקורה בארץ הזאת. וזהו, אני אוהבת אתכם מאוד מאוד, נשיקות, נתראה בפעם הבאה, ביי!